הנה את הלכת, נעם, תקשיב. אני יודעת, אני הייתי צריכה להגיד הכל מהתחלה, ואני טיפשה שאני לא אמרתי, אבל עכשיו אני חושבת שאולי... את באמת לא צריכה? לא, אני כן צריכה, אני כן צריכה, כי גם אם אתה לא רוצה אותי, לפחות בוא נחזור להיות חברים. גאולה. אני הייתי בדרך אלייך. אני גם לא מוכן לוותר. אבל... מה אמרת? אני לא מוכן לוותר. לא עלייך ולא על השדרנית. וגם למה שאני אוותר אם אני אוהב אותך? אוהב? אותי? מה?